כושר קרבי כאחד מהגורמים המשפיעים שיכריעו את המערכה הבאה, הצליחו הלוחמים להביא אותו באופן המיטבי שלו לידי ביטוי פה באליפות צה"ל בכושר קרבי. ואם האליפות הזאת היא מדד ליכולת של אותם לוחמים להשיג את המטרות שלהם בקרב, אז אני חושב שאנחנו באמת יכולים להיות רגועים, כי היחידות הפגינו פה רמה שהיא רמה גבוהה. והדבר הזה הוא לא מנת חלקם של יחידים, אלא זאת תוצאה שהיא באמת של עבודה קשה במהלך השגרה של מפקדים ולוחמים שמתאמנים יום יום, ובאליפות הצליחו להביא את הדברים האלה לידי ביטוי.